יום אחד בדואי אחד, גשש בדואי, אומר לי, למה אתה לא שומר שבת? בדואי. לך תדע, אולי זה בדואי מערכים. אולי בדואי מאיזה ארגון תשובה, אני יודע. וואלה, למה אתה לא שומר שבת? אתה יהודי, לא? איזה מפקד אתה? וואלה, אין לך משמעת עצמית. למה אתה לא שומר שבת? אבל לא ידעתי מה להגיד לו, אז אמרתי לו, לא ידעתי. לא ידעתי? אתה לא מאמין באלוקים? וואלה, אתה לא מאמין בתורה שלכם? אתה צריך להתגאות בתורה שלכם. כך אומר לו בדואי. כולם יודעים שאתם העם הנבחר. אומר לו, אני אגיד לך מה אתם היהודים. תשמעו, אומר לו בדואי. וואלה, אתם לא בסדר. אומר לו, למה? אתם מתנהגים לקדוש ברוך הוא כמו איזה מעיין, כמו איזה בהר. מתי שצריכים אותו מתכופפים אליו, ושלא צריכים זורקים עליו אבן. כך אומר לו, קוי. הוא אומר, הלכתי הביתה, והמילים שלו עוקצות אותי בפנים. ואינה, מה אמר לי בדואי? זה מה שאנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא, כשצריכים מתכופפים לקחת מים, שלא צריכים חס ושלום זורקים אבן. כך זה צריך להיראות. הלו, בן אדם, אתה יהודי. אני צריך שהאמן יבוא להעיר אותי כדי להיות בהבנה שאני יהודי, שאני בן של מלך? אני צריך הסרת הבת של החשברו של להשמיד, להרוג ולבן? בן אדם צריך בר מינן מחלה כדי להכיר את בית הכנסת? אמרתי לכם, הייתי יושב פה עם הישיבה לומד. פה הייתה לי ישיבה. נכנס לפה מישהו, הוא הרב, הרב פה, הרב פה. יש לו יד על הראש ככה, הרב פה. כן, הרב לומד. דעוב, דעוב, אני צריך את הרב, דעוב. מה קרה? אמרתי לו, מה קרה? הרב, תעזור לי. מה יש לך? וואלה, חלמתי חלום. אתה חייב לעשות משהו. אמרתי לו, צלצל למשמר הגבול. מה זה אלה? למה באת לפה? אמרתי לו, תגיד איפה אתה גר? אומר לי, פה קרוב. אמרתי לו, תגיד לי, אתה היית פה פעם בתפילה איתי, בשיעור? אומר לי, לא. אמרתי לו, למה עכשיו באת? מה קרה? איזה חלום חלמתי? אמרתי לו, רק שיש צרות מכירים איפה בית כנסת. אתה מבין אח שלי? אמרתי, אתה יודע איך אתה נראה? סלח לי שאני אומר לך את זה. בושה. אתה מכיר את כשאתה שיש לך בעיה? תראה לך שככה היית עם אבא שלך, רק כשיש לך בעיות, אתה בא לאבא שלך? רק כשאתה צריך כסף, אתה בא לאבא שלך? חוץ מזה, אתה לא מכיר אותו, לא מתקשר, לא בא, לא מתבודק, לא רואה? איך זה היה נראה לך? תגיד לי. וואלה, אתה צודק, אבל אתה חייב לעזור לי.